אני אגיד לכם, יש לי בעיה, קודם כל תודה שהזמנתם אותי, ויש לי תמיד בעיה עם שלמה סבירסקי ועם אדווה, שהוא תמיד עורך מחקרים שהתוצאות שלהם הן כל כך אמיתיות, ויותר גרוע מזה הם גם מנבות. וזו הבעיה על הפן של ההתגברות המגזר העסקי, ואני גם רוצה עוד לתת עוד סוגריים לדבר הזה על פני המגזר הציבורי, מדינה במכרז, מוכרים בלבד, ואתם יכולים לראות את זה בכל הממדים. אם זה בתחום שוק העבודה, ואם זה כל דבר אחר. כשנכנסתי פנימה, אני לא רואה אותו, אבל אמר לי מישהו כאן, אתה יודע מה שולט היום? שולט את התפיסה של ז'בוטינסקי. אני רוצה להגיד לכם בתור איש השומר הצעיר, הלוואי שהייתה שולטת את התפיסה של ז'בוטינסקי. שהוא דיבר על מרפא, מלבוש, מעון, מזון, מורה. הדברים האלה אינם קיימים היום. ברמה של השתחררות מן אחריות במחקר שלך, באופן מתמיד, עד רמה שאתה חושב לעצמך שהאזרחים במדינת ישראל הם עול קשה מנשוא על גבה של מדינת ישראל. כן, זאת תפיסת עולם, ותסלחו לי, אני לא בא מהאקדמיה, לכן הדברים שלי יהיו בכיוון הערכי. אני בא מתוך דיסציפלינה שמאמינה שכל עיסוקה הוא בחלוקת העושר הלאומי. השאלה המרכזית שנשאלת אצלנו זה מי מקבל כמה ולמה, ומי משלם כמה ולמה, ואני מציע לכם גם לשאול את השאלה וגם כמה אני מקבל. כי כשקנדי שאל את האמריקאים, אמר להם, אל תשאלו את עצמכם מה האמריקה נותנת לכם, תשאלו את עצמכם מה אתם נותנים לאמריקה, אני אומר, יפה מאוד, תשאלו את עצמכם מה אתם נותנים למדינת ישראל, אבל בעצם תעשו מה שהמחאה עשתה. במילים אחרות, המחאה אמרה, אני גם שואל את עצמי מה המדינתי היקרה נותנת לי. כלומר, מדוע נוצרה כאן מציאות בתוכה של מעמד לא זכיין? יר לפיד לא מזהה נכון את המעמד הזה, הוא מעמד רחב מאוד, הוא מעמד לא זכיין. מדוע כאן קיימת מציאות שקבוצה הולכת ומתמעטת, מקבלת את הכל, את השיעור שבעיסה, וקבוצה שהולכת ומתרחבת כל הזמן מקבלת פחות? זה המשחק. ולכן המחאה, תפקידה לא לשנות את הכלכלה. אגב, לכלכלה, אני אגיד לכם, מקווה שאף אחד לא יעלב מזה, יש לה בעיה, יותר מדי כלכלנים עוסקים בה. ואני חושב שאולי היה יותר טוב שיותר אורתופדים וסנדלרים יעסקו בה. כי יכול להיות שזה היה מביא אותנו למסקנות אחרות לגמרי, מבחינת החלוקה, מבחינת האחריות. יום אחד, זה היה לפני הרבה זמן, אגב, הדברים האלה מתרחשים כל הזמן עד כדי כך שאני לא ערכתי מחקר שלום, אבל אולי זה שווה לערוך את זה, שיכול להיות שככל שהצמיחה עולה, ככה החלוקה יורדת, ככה הפיזור שלה יורד כל הזמן. ואז באחד הוויכוחים הגדולים שיש לי עם המילגרומים והקוצ'יקים וכל החבר'ה האלה, ואני אומר להם, בתקופה של סילבן שלום, זה שר אוצר, אני אומר להם, למה, אני רוצה לשיטתכם, למה אתם עכשיו מתייחסים אל המכונית הזאת, מדינת ישראל, כמכונית שאתם מוכרים בנפרד את הדשבורד ואת הטסות ואת הצפצפה ואת ההגה? בואו, קחו את כל המפעל הציוני, לכו לאחים עופר, השתנה הרבה במציאות שלנו עכשיו, אין האחים עופר, יש הבני דודים עופר, תמכרו להם את המפעל הציוני, בבת אחת תגידו, אנחנו מוכרים לכם את המפעל במחיר קוסט. אני שואל את החבר'ה האלה, ולמה אני שואל אותם? כי הם אמרו לי שבמדיניות שלי אני אגרום לאנשים שלא ירצו לצאת לעבודה בבוקר. אז אומר להם, מה קורה עם פיוטר קוביץ' במקום 1,800,000 יקבל 1,500,000, לא ירצה לצאת לעבודה? אתם לא תרצו, גם אני הייתי רוצה. ואז אני שואל אותם, האם יקנו את המפעל הציוני במחיר קוסט? אמרו לי, מה, אתה השתגעת? לא היה דבר כזה. אבל בחצי מחיר קוסט יקנו? אמרו לי, לא. אמרתי, היא הנותנת. בסופו של דבר, התפיסת עולם הזאת שאומרת שמדינה היא עסק בסופו של דבר, יכולה להביא אותנו למסקנה מרחיקת לכת, שאני צריך לקחת חברת ביוטי חיצונית, או קבלן חיצוני אחר, כדי לנהל את גם מה שביבי וחבריו מנהלים. ואז באים ואומרים לנו, הפקידים קובעים את החלוקה. אני מודיע לכם, הייתי בכנסת ה-15 והכנסת בקודמת ובארצוע הנוכחית, עוד מעולם. לא ראיתי מישהו שלוקח את שר האוצר, מכניס אותו למרתף של משרד האוצר, חובלים אותו בחבלים, מקים אותו ואומרים לו, איזה ראה וקדש, ככה תקבל את המדיניות הזאת. בסופו של דבר, ממשלה עוסקת בחלוקת העושר הלאומי. עכשיו אני אומר לכם שבסופו של עניין, הייתה חשיבות רבה מאוד למחאה במובן אחד. במובן הזה, ואני שהסתובבתי בהרבה מאוד מעלים, ולא רק בזה של רוטשילד, הגעתי בפעם הראשונה ושמעתי אחרי הרבה מאוד שנים
לשיח מעמדי של אנשים שמבינים את ההיקש, את הקשר בין המעשה, בין הגורל שלהם לבין היכולת הפוליטית להשפיע. אני חושב שהיה מכך טעות, אבל בכל זאת יש כאן בקום נכון של קבוצת אנשים גדולה שחושבת שבאמצעות הפוליטיקה אפשר לשנות דברים. נדמה לי שחוסר ניסיון, כי אני מהפוליטיקה הישנה, אני רק רציתי להגיד לכם, לא מהחדשה. ובפוליטיקה אני כן, אני בפוליטיקה הישנה, אני זוכר פעם באו לגרצ'ו מרקס ואמרו לו, שאלו אותו, תגיד לי, מה, זה הדעות שלך? הוא אמר, כן, זה הדעות שלי, אבל אם זה לא מוצא חן ביניכם, יש לי גם דעות אחרות. הרבה מן הפוליטיקה החדשה מזכירה לי את זה, ואני אחד האנשים שחושבים שחוסר ניסיון הוא תנאי הכרחי לעשות מהפכה. אבל לא איננו תנאי מספיק. אתם לא יכולים לבוא רק עם חוסר ניסיון. אתם צריכים עוד כמה דברים, קצת ערכים, קצת צניות, ועוד כמה דברים, ודי לך כימה. אבל יש כאן בקום נכון של קבוצת אנשים שסוף סוף יורד לה אסימון, יורד לה אסימון, זה פעם ככה דיברו בטלפון לדור הצעיר, מי שלא יודע, מתחילה להבין, יורדת את התובנה שבאמצעות כוח פוליטי משתנה, אנחנו יכולים לשאול את עצמנו את השאלה גם כמה מגיע לנו. כי תדעו לכם, מי שלא יודע לשאול, ואפילו בהגדה של פסח, הבן אדם שדופק את הסיסטם, זה הבחור הפרובלמטי הזה שלא יודע לשאול. הוא הגרוע מכולם. מי שלא יודע בסופו של דבר לתבוע לעצמו ולשנות באופן פוליטי, לשנות את אותו מכניזם, את אותו אולם שקיים בירושלים, ובו 360 כפתורים. יש 120 כפתורים אדומים, אני נקרא להם הפועל קטמון ככה כדי שנבין, 120 כפתורים ירוקים, נגיד מכבי חיפה, יש גם 120 כפתורים צהובים, זה הנמנע, לא צריך את הכפתור הזה, אבל בירושלים אסור לדבר על זה כי זה מסוכן. אלה קובעים חיים ומוות. ובאמצעים פוליטיים בדמוקרטיה, למחאה יש תפקיד אחד, ללכת לעשות שינוי פוליטי. למה? כדי שנזדקק לכמה שפחות מחאה, כי הדבר הזה הוא פסה. חברים וחברות, אנחנו רוצים להגיע למצב שהציבור יעשה החלטות. לא מאבקים, הרי תשמעו, כל הזמן אנחנו נאבקים. אנחנו חיים 80, 90, בקרוב יותר שנים. למה אנחנו צריכים לקטוש את עצמנו כל הזמן במאבקים כאשר אנחנו יכולים לקבל החלטות הוגנות שאומרות רק דבר אחד, חברת ביטוח שהיא מתנהלת בתנאים של כלכלת שוק, אבל לא של חברת שוק. לצד ההתגברות של ה... אתה תעצור אותי, כי אני יכול לדבר שנים, אתה תגיד לי, מתי לרדת? אני סומך עליך. לא, לא, אל תגיד, באמת אל סמוך עליי, אני גם לא יודע שעון וגם זה. אני אסיים בזה. אומר, לצד העניין הזה של התגברות המגזר העסקי, בכל רמה שהיא, משום שמדינה מבקשת להשתחרר מכל האחריות אפשרית, כי תמיד היא רוצה מישהו, יש שיטה במינהל שנקרא take the monkey, זה, בשבילהם המונקי זה המדינה. קרו, תנהלו אתם את זה, אני מעביר לך את הסיפור הזה. את העבודה אני מעביר לוויסקונסין, אגב, ויסקונסין לא הצליחה בוויסקונסין, שיהיה לכם ברור. ובוודאי שלא תצליח ברמלה, אין שום ספק בעניין הזה, אבל לא ארחיב את הדיבור. בעניין הזה, בסופו של דבר, זה עניין ערכי. כשצעירים שואלים אותי, יוסי, מה זה ציונות? אני אומר להם, ציונות זה כמו קוסקוס. מה שתשימו בזה יהיה, זה מה שיהיה. 100 השנים הבאות צריכות להיות עקביות לדבר אחד, בדיוק לאמרה ההפוכה של הזקן. הוא אמר, ממעמד לעם. 100 השנים הבאות של ציונות חייבים לעשות תנועה הפוכה. היא צריכה להיות תנועת תיקון שאומרת מעם למעמד במשך 100 השנים הבאות. המעמד הלא זכיין הזה, המעמד של המחאה, על הקוטג' שבו ועל יוקר המחירים שבה, וזה לא שהמחירים יקרים, לנו אין מספיק כסף לקנות את זה, כי החלוקה הזאת היא איננה אפשרית ואיננה נכונה, ועל הדאגה למקום העבודה לכל אחד בעולם משתנה. אם היינו מאמצים קצת את אחריות העבר עם הטכנולוגיות והאמצעים של היום, יכולנו להיות שוודיה, לא ככה? כל תקופה, כמו שאת אומרת, אולי יותר ארוכה, גובעות אידיאולוגיות ונולדות חדשות כל הזמן, כל אימת שהזמן עובר. אני לא מקבל את התפיסה שהתודעה תיצור את ההוויה, כי אנחנו אז במצב פרובלמטי, והוא מביא אותנו בדיוק למציאות שאומרת, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. וכאשר אתם שומעים את המשפט דברים שרואים מכאן לא רואים משם, תדעו לכם שאתם בעניין הזה הסתבכתם לגמרי. לכן יש משהו קורה, אנחנו יכולים להיות אופטימית, ואני גם אמרתי את זה בדבריי, המחאה הולידה תודעה שבסופו של דבר אפשר בכלים פוליטיים לשנות מציאות. נכון שהפעם אולי עשינו מכך טעות, אבל אנחנו לומדים, אני אומר עשינו מכך טעות, כי אני חושב ש19 מנדטים
יש עתיד בביתנו היהודי, או משהו כזה, כל הסינדרום הזה, שבמילא לא הולך לשנות שום דבר, או מתוך חוסר הבנה, או מתוך חוסר רצון, אבל אנחנו מבינים ששם הדברים מתנהלים, וזה הדבר הנכון ש... שיתרחש, בטח, וזה הנושא השני. תראו, אני לא מאמין שהיה פעם ראש ממשלה מאוד חברתי במדינת ישראל, אני לא אגיד לכם את השם שלו, קראו לו אהוד ברק, והוא אמר את המשפט הבא, הוא אמר, מי שיש לו אוכל במקרר, שייתן למי שאין אוכל במקרר. אני אומר לכם, כי זה גם מה שאמרתי, אמרתי, בשביל זה אנחנו לא צריכים ראש ממשלה, מספיק טכנאי קירור חברותי, לא יותר מזה, כדי להגיע לאותה מסקנה. אי אפשר להפריד את הדברים עליו. אני בא מתוך אסכולה שמבינה שהתוצר של תפיסתה החברתית הוא המסקנה המדינית שלה. ומי שאומר את זה אחרת, הוא פשוט מרמה, הוא משקר, ונותן מציאות לא נכונה. אי אפשר יהיה לפתור את הבעיה מבלי בסופו של דבר לפתור את הבעיה בחלוקה השנייה. בעיניי שלוש חלוקות קיימות במדינת ישראל. האחת היא חלוקת העושר הלאומי והחזרת המדינה לאזרחיה, מה שהיום לא קורה. היום המדינה הזאת מנוהלת בידי גורמים פרטיים ועמותות, עליהם לא דיברנו בכלל, אבל זה סוג של הפרטה ורודה, שהמדינה מאוד אוהבת, כי ככה היא מתפרקת מעוד אחריות, ככה אתה תעשה את זה. הדבר השני הוא חלוקת הארץ, חלוקת ארץ ישראל, ואני נשבע לכם, אני מדבר בתור אדם שאוהב את ארץ ישראל, עד כדי כך אני אוהב אותה, עד כדי כך שאני מוכן להסתפק בחלק ממנה. וכמובן שהנושא השלישי הוא הנושא של החלוקה האזרחית בין דת למדינה. מדינת ישראל היא מדינה שמפלה, לא ערבים, ערבים זה מובן מאליו. מה זאת אומרת? יהודים! במדינה הזאת, הציבור ברובו מתחיל להבין שבשלושת, שאלף, את הקשר משלושת החלוקות האלה, למי שאמר לי מה מרכיב הכיבוש, ברמות הכי פשוטות. ואני מסיים באפיזודה, בסיפור, כי היה נורא מעניין, כי אותנו כל הזמן אומרים לנו, ברוך השם, השבוע לא היה גרעין איראני ולא נפל לנו שום דבר לראש, אבל יש שבועות כאלה שיש יותר גרעין איראני, רק דיברו עליו. היה פה, סיפור אמיתי, היה פה מומחה לחקלאות, לתיירות, והוא נתן הרצאה והסביר שכדי לעודד תיירות, בדרך כלל מראים תמונות של נופים ובחורות אקזוטיות ועצי קוקוס בכל מיני נופים, ולא מראים קרישים, כי קרישים זה מרחיק... תיירות, ואילו גוזי קוקוס זה מעודד תיירות. הוא אמר, אבל אתם לא יודעים בעצם שבשנה האחרונה כתוצאה מקרישים מתו 5 אנשים בעולם, וכתוצאה מנפילת גוזי קוקוס על הראש מתו 150 אנשים בעולם. ואז אין, זה נותן לך, פותח את הראש, ואתה בעצם חושב לעצמך רבק. הרי רוב האנשים פה מתים מסרטן, לחץ דם, מבקר המדינה אמר שבזיהומים מתים 5,000 אנשים בשנה. אבל לכם הרבה יותר נוח ללכת על הגרעין האיראני, גם אם האופציה הזאת היא פחות מסוכנת, הרבה הרבה יותר נוח. והתחושה שלי, וזה הלינקג' שאני עושה אותו, אי אפשר להפריד בין הקטע המדיני לקטע החברתי, אין דבר כזה קטע חברתי, הכל חברתי, המדיני הוא חברתי. ובלינקג' הזה נדמה לי שלא מדובר באנשים שהם לא מבינים מה הם עושים. הרבה הרבה יותר קל להפחיד ככה קבוצות ולבזר ולהפריד בין קבוצות שבעצם המכנה המשותף שכולם, שכולם קורבנות של בנק פועלים ואחרים, אני אומר בנק פועלים כי זה מה שהכי כואב לי, אבל יכול להיות שלא רק זה, שהם בסופו של דבר אותו מעמד לא זכיין שהוא לא מבין שבדרך אחרת אפשר היה לקיים כאן חברה שהיא חברה ביטוחית, שבה אתה יכול להעצים ככל יכולתך ולהיות מועצם ככל שאתה צריך, ולנו יש איזשהו רעיון, אני רוצה רק לזרוק אותו בחלל האוויר גם לכלכלנים, בממש בקיצור, אולי ללכת בהסתכלות אחרת על כל, הרי הכלכלה שלנו ממה בנויה, בנויה ממיסים, בנויה מתשתיות ובנויה מתשלומי העברה, כמו כל כלכלה, נכון שלמה? אלה הם המרכיבים, זאת אומרת המרכיבים האובייקטיביים, לא הסובייקטיביים. אולי צריך לעשות הפרדת עילות בסופו של דבר, וללכת ולתת את תשלומי העברה לכל מי שמגיע לו על פי סטטוס, ולמסות כל מה שהוא כסף, בעניין של כסף ובמדרגות מה שהן מדרגות מס הוגנות. אמרתי, צרפת נראה לי, אז מישהו מיד אמר לי שז'ראר דפרדיה ברח מצרפת בגלל החלוקה החדשה הזאת. נדמה לי שזאת תהיה חלוקה יותר הוגנת, והיא לפחות תתחיל לבסס דבר אחד, לבנות מערכת של אמון בין מדינה לאזרחיה, ש-80% מתוכם לא מבינים מה המדינה רוצה מהם, ו-20% האחרים הם עורכי דין שמפרשנים להם. תחשבו על זה. תודה אילן.
תמר.